כבו את הטלפונים הסלולריים. אני אחד מוותיקי דגניה בית, ואני בזמני לא היו מהטלפונים הזה שמחזיקים פעי פעי, אומרים שזה גם לא טוב בשביל המוח, בטוח. אז אולי תפתחו את זה חזק, דווקא לפני הקונצרט, אבל אחרי הקונצרט תסגרו. חכו, אני רציתי להגיד מופן שבזמן הקונצרט, אם אפשר, תסגרו יותר טוב. נא לכבות פלאפונים.